כאן עוז זהבי בפסטיגל. אני אוהב להיות מול המצלמה בעיקר לבד. זה הרגעים שאני, אתם יודעים, אף אחד לא חולק איתי, זה הזמן שאני זורח. וזהו, גם תמיד אוהב לוודא גם שאין מאחורי אף אחד, אתם יודעים ככה. בקיצור, כאילו משהו... ראית פה איזה בן אדם? Never mind, I didn't see anybody. כאילו יש מין תחושה כאילו שמישהו לא עומד מאחורי, אתה מכיר את זה? מכיר את זה. טוב, בכל מקרה, אנחנו כאן בשביל עמותת תקווה ומרפא. זה ה... עושה כושר, אח שלי. אז אולי תוכל לעזור לי. כן. וכבר נחלוק את המסך ביחד. כן. תגיד לי... כן. תעשו לייק לעמותת תקווה ומרפא. תקווה ומרפא, לעשות לייק. עכשיו, מי לא עשה לייק? מי שלא עשה לייק, על לייק. תעשו עכשיו. אז בואו תעזרו לנו לעשות